יש רגעים בחייו של אדם שהם אחרים, שונים, מעצבים, ואף לעתים משני חיים. אני מבקש לומר בזהירות, וייתכן שמה שאני אומר לכם כרגע, בשלב הזה, יישמע כמעשייה או כבדיה. אבל אני מניח שעבור חלקכם, אולי רובכם, אולי כולכם, יהיו רגעים במסע הזה שלא יהיו פחות ממשני חיים. אני אוסיף ואומר שכרגע אתם מסתכלים שמאלה וימינה, ונראה לכם שאתם נמצאים בקרב זרים גמורים. רובכם אינם מכירים אחד את השנייה. אבל לא ירחק היום, ולא ירחק הרגע, שבו נעבור ביחד מסע משותף, שאנחנו יודעים היכן הוא מתחיל, אבל אנחנו לא יודעים היכן, מתי, ואם בכלל, הוא יסתיים. ובמסע הזה יהיו רגעים שאתם תרגישו כמשפחה. שעת לילה מאוחרת, אנחנו סוף סוף יוצאים למסע הזה. יש הרבה פרפרים בבטן, אבל אנחנו לגמרי מוכנים למסע הזה. וזהו, הגיע הזמן, הגיע השעה. שמחים לצאת סוף סוף. הייתי בספק שנצא, אבל אשכרה נחלת מלכי. אני בהלם. נחתנו בפולין, מפה אנחנו הולכים לבית קברות בוורשה. מתרגשים, עייפים או ערניים, אני לא יודע להגיד, אבל מתקדמים. איך שיהיה לנו בהצלחה. אנחנו הגענו לשדה התעופה, וככה באופן סמלי, אז אומרים, כן, רגע, אז מפה אנחנו הולכים ישר לבית הגברות, נכון? ובאמת, ככה העלה קונוטציות כאלו ואחרות, כן, הגענו לפולין, והנה אנחנו נכנסים מיד לבית הגברות.
אז אני רוצה לומר לכם משפט שאני מניח שיקרום עור וגידים בצורה כזו ואחרת במהלך הימים הקרובים שתבינו יותר על מה אני מדבר. אבל בית הגברות הזה זה אולי המקום החי ביותר שאנחנו נבקר בו במסע שלנו ביחד בפולין. שאתה פה, מה אתה חושב? זה הזוי. יש פה כאילו... זה פשוט אזור עצום, כאילו אתה רואה אופק לשם ואופק לשם, וזה כאילו... אתה לא מצליח להכיל כאילו את הכמות קברים שיש פה וכמה שמות, כאילו כל אחד פה זה סיפור אחר בעולם שלם, אז כאילו... אתה מנסה לנסות להתחבר ואתה כאילו קצת בחוץ, קצת בפנים, אבל... אתה כזה מנסה להקל את מה שאתה רואה, בעיקר. זו אמירה לא קלה. אנחנו ברגע זה כולנו עומדים על קבר אחים של כ-30,000 איש מיהדות ורשה. זה בדיוק מה שאתם רואים כאן, בדיוק מה שאתם רואים מהעבר השני. זהו קבר אחים. והרוב המוחלט של האנשים שהיו כאן לא זכו בזמן שהותם בגטו לגבורה. אני הולך להראות לכם משהו לא קל. זו עדות יחידה מבית הגברות הזה, שקצת נותנת לכם סדר גודל של מה שאנחנו רואים כאן. ואני אוכל להראות לכם את זה גם אחרי זה באוטובוס. אבל זה שקבר האחים הזה פתוח, אתם יכולים לראות את האנשים שנכנסים פנימה, זה בדיוק קבר האחים הזה. היום בבית גברות, התמונה שהצבת והקבר אחים הזה ליטרלי זעזע אותי ממש, והדברים שכאילו קבורים מתחת ישב ועדיין. התחלנו וראינו את העושר של הקהילה היהודית שהייתה כאן ואת הקברים המפוארים ואת הסיפורים שבגינם נבנו קברים כאלה מפוארים. ובהמשך גם הזמן החופשי שהיה לנו להסתובב ודווקא לראות את אותם קברים המוזנחים עם התחב עליהם שלא מבקרים בהם ולא מטפחים אותם. וזה דווקא גרם לי להבין כמה החברה כאן הייתה באמת עשירה וכמה הייתה גדולה וכמה הייתה מגוונת מעמדית ותקופתית. כשנכנס לשם לא ממש כל כך הצלחתי להתחבר, אבל לאט לאט התחלתי לחשוב על זה שבטוח כאילו יש לי איזשהו קרוב משפחה שקברו פה, וכשהגענו לקבר אחים פתאום נפל לי כזה בום של כל השעה וחצי הזאת שעברנו, של כאילו מה קורה פה, ואמרתי עכשיו פה בטוח באמת יש מישהו מהמשפחה שלי שנמצא פה. ברצוני לשתף אתכם בסיפור קטן מתוך סיפורי הרבים של סבתי ג'וני אסתר פוגלר, שורדת שואה. סבתא שלי נפטרה לפני חודש מקורונה, אז חשוב לי ממש להקדיש את זה דווקא במקום הזה לזכרה. בהתחלה גרנו בגטו הקטן, בבית שלנו ברחוב צפרדה. בגטו הייתי עם אמא שלי ואחי בנייק. חנקה, ביתה של אחותי לנה, שהגיעה מלבוב, הצטרפה אלינו בספטמבר 1941. לנה נשארה עוד קצת בלבוב כי קיוותה שבעלה עדיין חי. כשנודע לסופית שנרצח, ביקשה להתאחד עם המשפחה והצטרפה אלינו. בגטו לא הייתה פרנסה לאנשים. יהודים נתנו את כספם ותכשיטיהם בתמורה לפרוסת לחם. אנשים רבים נאלצו לחטט בפחי הזבל או לאכול שיירים שאחרים הותירו. ילדים קטנים ישבו ברחוב, פשטו יד לקבל אוכל, בטנם נפוחה מרעב. הילדים היו רזים מאוד, העצמות בגופם בלטו והפנים נראו מצומקות. זה היה נורא. למזלנו, רנה, אחותי שהייתה בשוויץ, מדינה ניטרלית, שלחה לנו חבילת אוכל. אני זוכרת מקרה שבו אמא ואני עמדנו בתור כדי לקבל לחם. לשתינו היה תג מגן דוד כחול על סרט לבן שנתפר אל שרבו לבגד.
גרמני שעמד ליד הטור והשגיח בעט בי לפתע בעיטה חזקה וכואבת בגב התחתון ואני נפלתי. ברחתי משם עם אמא, בלי הלחם כמובן. הצפיפות, הרעב והקור בגטו גרמו למחלות רבות ולמוות. מדי יום ראיתי שוטרים יהודים אוספים גופות שהיו מוטלות ברחוב וזורקים אותן לעגלה כדי להעבירן למקום ריכוז. משם נלקחו כנראה לקבורה המונית. ישראל אלוהי, אתה כל יכול, אתה נתת לי את חיי, אתה... איך עומדים בטקס זיכרון? יהודה עמיחי. ואיך עומדים בטקס זיכרון? זקופים או כפופים, מתוחים כאוהל או ברישול של אבל, ראש מושפל כאשמים או ראש מורם בהפגנה נגד המוות. עיניים פעורות וכפואות כעיני המתים. ומה השעה הטובה לזכור בצערי היום כשהצל חבוי מתחת לרגלינו, או בין ארבעים כשהצל מתארך כגעגועים, שאין להם ראשית ולא תכלית, כמו אלוהים. הכאב גדול, אין לאן לברוח, כזה שיגמר, כי לא נותר בי כוח. טוב, אז הגענו עכשיו לקרקוב, לבית מלון. כששאלת אותי בהתחלה איך יהיה, אמרתי לך שמסקרן איך יהיה. והיה מדהים היום. בית קברות היה מעניין ומרגש, והטקס היה נוגע ללב. ומטורף לראות שהיו פה חיים יהודים לפני שנים ובמשך שנים, ומרגש. כן, החלטתי להגיע לפה, וזה כן, כאילו, בזמן האחרון זה תהליך שאני עושה. כל הדבר הזה, כל המעגלים האלה, זה חלק מהתהליך, ואני רוצה לא לצאת מפה יותר צעד אחד קדימה. והדבר השני זה בעצם מה שהיינו היום בבית הקברות היהודי, שאני לא חושבת שעד היום הבנתי למה בעצם מבקרים שם. הייתי שם כבר פעמיים, ורק היום באמת הבנתי למה באמת חשוב. ומה היה פה לפני, ואיזה מקום עתיק זה, ואיזו קהילה הייתה פה שפשוט נמחקה. ופתאום הקונטרסט הזה היה נורא ברור, שהוא לא היה ברור לפני. שכולם ללא יוצא מן הכלל בחרו לשתף במשהו. אני חושב שאני ואולי טל היחידים שאולי לא מאוד מופתעים ממה שקרה כאן, אני יודע שחלקכם מאוד כן. ובאמת רוצה להגיד תודה, כי זה מאוד לא מובן מאליו. ורגע לפני שאנחנו הולכים, מי שכבר עמד קצת להכיר אותי, יודע שאני מאוד מוקיר את כוחו של חיבוק. אז רגע לפני שאנחנו יוצאים מכאן ואתם הולכים לישון, תמצאו מישהו או מישהי שלא הכרתם, 3 אנשים כאלו, תנו להם חיבוק טוב, תלכו לישון. לילה טוב לכם. בוקר טוב, אנחנו בקרקו בעיר, יצאנו לפני בערך חצי שעה מהמלון בדרכנו ליעד הראשון. האמת שאנחנו לא כל כך יודעים מהו, יודעים שאנחנו הולכים לעבור מספר תחנות היום, בתי כנסת, כל מיני נקודות ציון יהודיים של הקהילה שהייתה פה. אנחנו הולכים לדבר בעיקר על החיים שהיו בקרקו ופחות עכשיו על אם הבנתי נכון, לפני מלחמת העולם השנייה, לפני כל הזוועות והדברים שעברו. אנחנו נדבר רגע על החיים, על הקהילה שהייתה פה, להתחבר אליה, לראות את היופי, את הטירוף החיובי שהיה כאן. ואז אנחנו מפה אמורים להמשיך ממש בנסיעה מאוד קצרה לפלשוב. יש איזה מחנה ריכוז קרוב לפה, ושם אני מניח שהדברים עתידים להתחבר לנו בין הקהילה שהייתה פה לזוועות שהם עברו. וזהו, שיהיה לנו אחלה יום, מלמד וכיף, וכמובן שקר אם לא היה ברור מהעדים. אבל מה זה בכלל פולין? כן? המדינה הזו הפכה להיות עבור העם שלנו
מקום שאי אפשר להתעלם ממנו, אין מישהו שגדל ולא שומע את המקום הזה, את המדינה הזו פולין, וזו כמובן לרוב בגלל מה שקרה במלחמת העולם השנייה. ואם אני מחבר אותנו בחזרה לבית העלמין אתמול בבוקר, אז עכשיו כבר אתם בוגרי היום ההוא ואתם כבר יודעים שהייתה פה קהילה אדירה. הייתה פה את הקהילה היהודית הגדולה ביותר באירופה. אותה קהילה יהודית שהצליחה לשרוד ולעבור את כל השברים ואת כל המשברים, למעשה נאלצת לעזוב את המקום הזה ולעבור למקום אחר. לצערי, אם יש משהו שקשה לי, ולא פתחתי בדבר הזה, אבל אני יודע שזו שאלה שמקננת בראשכם, בית הכנסת המרשים הזה, הגדול הזה, המרכזי הזה, הגותי, סגנון גותי הזה, הוא אינו אלא מוזיאון. וואלה, כמה פעמים ציפיתם לראות ביציאה מבית כנסת בית גברות? כנראה שלא. ואתם רואים כאן בית גברות, אתם רואים גברים שהם די עתיקים, והדבר הזה הוא מאוד חריג. בית הגברות הזה, חלק לא מבוטל ממנו, למעשה אנשים נגדרו בו פעם שנייה. אבל אי אפשר לראות את מה שמאוד בולט, אי אפשר לא לראות את מה שמאוד בולט, שאני מזכיר לנו את מה שאמרתי לכם ככה במילה והצבעתי על חלק קטן שהיינו בבית העלמין היהודי בוורשה, אז פה אתם רואים אותו בגדול יותר, אתם רואים את קיר או כותל הבכי או הבכייה, ואתם רואים את כל אותן מצבות שנוצו, אתם רואים שם מצבות שהיו בבית העלמין, שנוצו, נהרסו, שנשברו, שברו אותם, השתמשו בהם לדברים אחרים, אבל ממש עשו אותם כמו פסיפס כזה, שמזכיר לנו את מה שקרה כאן. אנחנו מסיירים ברובע היהודי בקרקוב, ביקרנו בכמה בתי כנסת חלקם לא פעילים וחלקם עד היום, בעיקר מדגישים לנו את החיים ואת הקהילה שהייתה כאן. זה אבסורד לראות לדעתי כמה כאילו יש פה קהילה יהודית ויש פה זכר לקהילה יהודית, ואני לא יודע כמה יהודים חיים פה כרגע, אבל כאילו רואים שזה חלק נרחב מהעיר הזאת, כי בכל מקום שאתה הולך אתה רואה איזה סממן יהודי. זה רק, אני כאילו חושב על מה היה, זאת אומרת, יש פה את כל העניין, יש פה כל כך הרבה מקומות יהודים, ופתאום הרגע הזה שעוד מעט נגיע למחנות, ולראות איך הכל נערץ. זה מרגש. מרגש. לפני כמה שנים, ברחוב הירקון בתל אביב, ראיתי יהודי זקן מנקה את הרחוב. פניו היו יפות, אך גופו שבור לגמרי, השכינה הייתה נסוכה לו על הפנים. ניגשתי אליו ואמרתי לו, שלום עליכם, ענה לי במבטא פולני, עליכם שלום. שאלתי אותו ביידיש, מה אינזיסייד, יהודי יקר, התאמר לי... רגע שקפה בהיסטוריה, בדיוק במקום שבו אתם עומדים עכשיו. וואו. בדיוק במקום שבו אתם עומדים כרגע. הייתה זו פצצה בתוך ליבי, פעם ראשונה שאני פוגש ניצול משם.
האם פעם אחת ראית את רבי קלונימוס קלמן? שאלתי, השיב ודאי, אצלו למדתי כל ילדותי. אז הלכנו עכשיו בגטו קרקוב, או מה שהיה גטו קרקוב. לא נתפס, פשוט זגור הסביר לנו שזה אזור של 600 מטר על 400 מטר, ובתוכו נכנסו 12,000 איש. זה מספרים שקשה לי לתפוס ולדמיין, ולראות ששום דבר לא נשאר מזה היום, והדבר הזה נגמר כאן, בכיכר השילוח, שמכאן פשוט כל אותם יהודים שולחו למותם. הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. אמרתי לו, ידידי, אני חסיד של רבי קלמן, אולי תועיל לומר לי משהו בשמו. הוא הביט בי ואמר, אחרי המחנות, אתה באמת חושב שאנחנו עוד זוכרים? ואיך אוכל לתאר לך את קבלת השבת? במדורות מלחמה, בדלקה, בשריפה, בין ימים סוערים של הדר, הנני מבהירה הנשיא הקטן, לחפש בן אדם. שלהבות השריפה מדעיכות פנסי, אור האש מסנוור את עיניי. איך אביט, איך אראה, איך אדע, איך אכיר, כשהוא יעמוד בפניי. תן סימן, אלוהים, תן סימן על מצחו, כי באש, בדלקה ובדם כן אכיר את הזיו הטהור, הנצחי, את אשר חיפשתי, בן אדם. לעשות טובה למישהו אחר, הדבר הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר. אם אני אשתף בשיחה גם שדיברתי עם זגורי במהלך השבוע הקודם כמה פעמים, על זה שהוא מרגיש לי שאני יודע את הפרטים, אבל זה עוד לא יושב לי במוח. ודיברתי איתו על כאילו מתי אני צופה שיפול האסימון, ואני אבין שהגענו והכל נוחת. אמרת לי כבר אז שזה יכול להיות ביום הראשון, יכול להיות ביום האחרון, ויכול להיות גם עוד חודשיים. אז באתי בראש פתוח, כי הבנתי שבאמת זה יכול להיות לא בזמן הקרוב גם. בוקר טוב, באמת שבוקר די מדהים, שיורד עלינו שלג בקרקוב. מצד אחד פסטורלי, יפה, מיוחד, אפילו מרגש. מצד שני, כולנו דרוכים מאחד הימים המשמעותיים וגם הלא פשוטים במסע. אנחנו בדרך לאושוויץ. הגענו לאושוויץ, חיכינו ליום הזה, יום מרגש, קור חודר עצמות, ומקווה שיהיה מפיק ומעניין לכולם. Arbeit macht frei. העבודה משחררת. אוקיי? אולי אותה תמונה הכי מפורסמת שפותחת רבים מהספרים שמתייחסים, שמדברים על נושא השואה. אז אנחנו רואים את אותו שלט שיש כאן. זה גם המקום שממנו יוצא כל שנה, שנה שעברה הוא התבטל, אבל מכאן יוצא מצעד החיים. כאילו, האם הייתי בורחת, מנסה לברוח, נכנעת, כאילו, מנסה להילחם על החיים, ומשהו אמר לי כזה שלא, וזה גם גרם לי לקצת עצב, כי לא יודעת, בסוף שורדים וזה, ואנשים נלחמו, ואני התהלכתי שם, וכזה אמרתי, אני לא נראה לי שהייתי מצליחה לשרוד את זה, ואולי גם באמת הייתי נכנעת, וזה גם איזה משהו כזה שעברתי עם עצמי, וגם שחשב שאני אומרת את זה בכל רם, זה כזה גורם לי להרגיש רע עם עצמי שאולי
זה מה שאני חושבת או מרגישה, ומניחה שזה עוד ישתנה כמה פעמים. ואנחנו עכשיו עומדים ליד הביתן, שהוא הביתן היהודי. אנחנו הולכים להיכנס פנימה לביתן הזה. אני מניח שחלקכם הייתם, אבל חלקכם, גם מי שהיה כאן, אני מניח שלא היה בפנים, וגם מי שהיה בפנים. חלק לא מבוטל ממה שעשו כאן השתנה, וחשוב לי שניכנס פנימה. אנחנו נראה תצוגות, אנחנו נראה דברים מסוימים שלא ראיתם עדיין בשום מקום אחר. אבל מעבר לזה אני לא רוצה להכין אתכם, אנחנו פשוט ניכנס ונעבור ביחד את התהליך ונראה מה בחרו לעשות בביתן הזה, ביתן 27, הביתן היהודי. זה המסע הזה בכמה מקומות. אחד, המסע שלי ושל סבתא שלי שאני רוצה לדעת. השני הוא האישי והשלישי הוא להכיר את האנשים מסביב. אני בן אדם שיודע מהר מאוד להפוך לנתק את הרגע שלו מדברים מסביב. מאוד קל לעשות את זה, מאוד קל ללכת לשם. אמא שלי שונאת את זה. כמה שהייתי חוזר מהצבא, אני צריך לחבק אותי, צרי, אבל לא אוהב את זה. אם היא תראה את זה, אני אצלם אותה. והיום היה לי קצת מוזר, מאוד כיף. הצלחתי לסגור המון דברים. זה עשה לי איזשהו קצת כאב לב, כי פעם שעברה הסבתא הייתה בחיים, והחלטתי לשאול. ואני קצת מוחזר בעצמי שלא עשיתי את זה מספיק, כי עכשיו הייתי לשאול. קצת מבאס. הביתן החדש, בחרו לסיים אותו מצד אחד עם השמות של הנספים, אבל מצד שני שמו שם משפט של פרימו לוי, על זה שזה יכול לקרות עוד פעם. וזה קורה, וזה הליבה של הדברים שהוא רוצה להגיד. ואחר כך חשבתי על זה, ובאמת, כמו שאפילו כתוב בדת פסח, כאילו בכל דור באים אלינו לכלותנו. תמיד יבוא מישהו, אם זה פרעה ואם זה המן ופה זה היטלר. ובאמת כל דור יש צורר, אבל פה המכונת הרג הייתה, זה מה שחשבתי, מאוד מאוד משוננת בזה שעד לפרטים הקטנים רצו שזה ייראה ושגם ליהודים יהיה חלק במכונת השמדה הזאת. כשהלכנו לקרון רכבת, כל מה שעבר לי בראש זה איזה בתים יפים, באמת, פשוט בתים יפים, ולמה לעזאזל עדיין רוצים לגור פה. היה לי הזוי לראות את ההבדלים האלה ולחשוב שאנשים באמת חיים שם. הרגע של הקרון, אני כשהייתי פעם קודמת, אני לא זוכרת שראיתי קרון אפילו. כאילו, יכול להיות שלא שמתי לב אליו, או לא ממש התייחסתי אליו, אבל כאילו, פתאום שעמדנו מול זה, אז הדברים אמרו לי, כאילו, קצת ראיתי את זה כמו בסרט. אמרתי לעצמי, כמו בכל הסרט שואתו, ככה זה נראה, כאילו, עכשיו זה מול הפרצוף שלי, ואני יכולה לחבר את לא יודעת, אני לא זוכרת מי שאל, אבל שדיברנו על זה ששמחה קפץ, או שכאילו, איך הם עשו צרכים, פתאום הדברים היו לנגד העיניים שלי, לא הצלחתי לשים את עצמי בנעליים של מישהו אחר ולהכניס את עצמי לקרון הזה, לא הצלחתי לעשות את זה, וניסיתי הרבה פעמים בכל מיני סיטואציות לנסות, ברור שאני בחיים לא אצליח, אבל לשים את עצמי בנעליים, לשים את עצמי בסיטואציה,
ולא הצלחתי. הרוע זה פשוט לא נתפס, מה שהוא ירצה ולא נתפס איך אנחנו החזקים, העם החזק ששרד כל כך הרבה דברים לאורך ההיסטוריה, וזה מה שקרה. בדיוק נכנסנו בשער שם, המפורסם, וסוג הדברים האלה שרואים בסרטים, ואתה פתאום עומד באותה צנה, וזה לא נתפס בכלל שאתה עומד פה. אני בעיקר לא קולטת שאנחנו כאן. יצא לראות הרבה תמונות, בטח של השער הכניסה הזה המפורסם, אבל פתאום גם להבין מה קורה מאחורי, ובאמת להיות כאן זה עוד לא נתפס, כי ייקח לי עוד הרבה זמן להכיר את הדבר הזה. פשוט לא נתפס. אני חושב שאתם כבר מבינים, גם מי שהיה כאן וגם מי שבפעם הראשונה, שהדבר הזה לא דומה לשום דבר אחר. הוא לא דומה לשום דבר אחר, הוא לא במראות, לא בנושאים, לא בכל מה שאנחנו נוגעים בו ומתעמקים בו, וגם בשבילי, לא משנה כמה פעמים עשיתי את זה, ולא משנה אם הדרכתי עשרות אלפי אנשים בחיי, במקומות שונים, בתחומים שונים. זה כל פעם דורש ממני לקבל את ההחלטה מחדש, עם עצמי. ויש לזה הרבה מאוד שיקולים. אני בכלל לא מדבר כרגע על השיקולים החיצוניים, אני בכלל לא מדבר כרגע על הזמן, ואני מדבר בכלל לא על זה, אלא ברמה האישית שלי, האם אני מסוגל לחזור למקום הזה, לקחת איתי נפשות, אנשים, בני אדם, ולהעז, להתיימר, לספר להם מה היה פה. האמת שמשתוללת בי עם 1000 הרגלים, עם כל הפחד שעל כתפיי. אני יוצא שוב לפזר את המילים, בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי. שם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי. אני צריך לגדול מזה ודי, לגדול מזה ודי. עשו כל כך הרבה מעשים קיצוניים שאני אומרת בונה, כאילו, הם לא חסכו עליהם בשום אמצעי, וזה כזה לא... היה לי קשה מאוד להכיל את זה ולשמוע את מה שנאמר. רק שלא ייכשלו רגליי. בין המציאות לשיגעון הכל חוזר אליי. גם במקום ממנו באתי אין שלום, והמסע הזה כבד וקצת גדול עליי. אני צריך לגדול מזה ודי. שלא תראו את הפצעים נפערים, שנשאר לבד ונשבר לאט. תוותרו כבר ותלכו מפה, שאוכל כבר לצעוק בשקר, בלי המבט הקרוע שלכם, שנשאר לבד ונשבר לאט. אתם מזרח קדימה, יומיים מאוד מאוד מרגשים. אני יכולה להגיד ששרנו היום את התקווה בסוף הטקס, ממש שרתי להיות על חופשי בארצנו ובכיתי כמו ילדה קטנה. יומיים מאוד עצמתיים. שגם הגעתי לנקודה שבה התחלת לספר סיפור של מישהו, אבא הקריא לבן שלו,
אני מקשיב למילים ואני ממש מזדהה עם הנאמר, ואני ממש מרגיש וואו, זה דברי חוכמה, וזה משהו שמעניין לשמוע מי אמר את זה, ובטח זה סיפור יפה. ואז אמרת שזה שזה נאצי שאמר את זה. אותי זה זעזע אותי, זה כאילו היה לי מוזר איך אני יכול לסדור עם דברים שנאמרים. בזהירות רבה שבעוד זמן לא ארוך, כשנצא מקיילצה ונצא מכאן, רובכם המוחלט ואולי כולכם לא תשכחו את המקום הזה לעולם. ילדים מובאים לכאן, נגררים לכאן והם נרצחים באכזריות רבה. גיזלה קרבל, בת 15 חודשים. קרול וולדליפוולט, בן 18 חודשים. אימוש זולברמן, בן 18 חודשים. אהרון וולדברג, בן 18 חודשים. לאה אלכס, משהו שכן רגע שיותר נגע בי, זה באמת קיילצה, ששם כל הרוע הגדול והבלתי נתפס, וזה שבאמת מאוד קשה להתחבר למספר כל כך גדול של 6 מיליון אנשים, אז דווקא שם הרוע הרבה יותר צרם לי, שזה אחרי כל הדברים, וזה אנשים שכביכול הם לא היו עם הנאצים, ולא פה ולא שם, ובכל זאת הרוע וכל האווירה הזאת שהייתה גרמה ללינץ' המזעזע על זה, על אנשים שאחרי שהם כבר שרדו, וזה הרבה יותר צרם לי. אנחנו במחנה ההשמדה מיידנק בעיר לובלין. מטורף לראות פה את הנוף הזה, שהוא על פניו, באינסטינקט הראשוני, הוא נראה נוף יפה, אבל מהידע על הזוועות והדברים שעברו פה, הוא נהיה מאוד מאוד מכוער. אפשר לראות גם את הקרבה לעיר ואת המיקום שלו, שהבתים סמוכים. זה במרכז העיר, מרכז התנועה, כבישים ראשיים, ופשוט לא נתפס שהזוועות האלה קרו לצד כל הדבר הזה שאנחנו רואים ובשטח הזה. רגע אחד, באבחה אחת, בצורה ברוטלית, לוקחים לאנשים האלו את הזהות שלהם. דיברתם אתמול על נושא שיער, וכמה מכם הזכירו את מה שהיה, ראינו את האופן שהשיער גם נמצא. גם גברים, אבל אין מה להשוות בכלל למקום של שיער הראש של נשים, מבחינת הזהות, מבחינת היופי, מבחינת המראה, מבחינת ההשקעה. כמה הדבר הזה הוא חשוב לאישה, ובמקום הזה פשוט תופסים את כל השיער ככה בדבוקה אחת ובצורה בשנייה. פשוט חותכים את השיער הזה. This is the night when these words say Come with me. There are people who cannot speak without smiling, but they would take me from your hand. אני רוצה להשמיע לכם שיר שכולכם מכירים, ועכשיו אתם גם תבינו שהשיר הזה הוא למעשה על אלינה בירנבוים.
השיר הוא אפר ואבק של פוליקר, שכתב הבן שלה, גלעד, ולמעשה הוא אומר לה, הוא כותב לה, לאן את נוסעת? לאן את נוסעת? תקחי מעיל, יהיה לך קר. שהיא באה וממשיכה לבוא למסעות האלו לפולין, וממשיכה להוביל את הקבוצות, ומקדישה את החיים שלה לדבר הזה. אז לכבודה של הלינה, בעזרת השם, עוד הרבה מאוד שנים לכבודה, ולא לזכרה, הרבה שנים. אני רוצה להשמיע את השיר הזה, אפר ואבק. יום אביב ריחות לילך בין חורבות העיר שלך, יום יפה לדור בנהר, בתוכי הלב נשבר. שם הייתה בינה ילדותך, אישה קטנה, אנשים שאיש לא מכיר, אין אפילו בית שיזכיר. ואם את נוסעת, לאן את נוסעת? הנצח הוא רק אפר. למעשה כאן עומדים הזונדר קומנדו, אותם אסירים יהודים, ומכניסים את הגופות לתוך המשרפות הללו שאתם רואים אותם כאן. הם מכניסים אותם פנימה, ולמעשה יש לנו כאן מאפייה לבני אדם. אין מילה אחרת לתאר את זה. יהיה לך קר, כסף כיס, גביש סוכר. או לזכור הגלים ועל הקצף אין זוכר לאמי, רע לי כל כך רע, ואת הרי כה רחוקה. עינייך בכל מחוסות היום, וליבך היקר פסק להלום. מדוע כך בי פגעת? מדוע השארת אותי לבד? בין אנשים זרים, כיצד אוכל להמשיך לחיות? המוות הקוצר בחרמשו יום יום, גדולים וגם קטנים, ואין מפלט ממנו. לב האבות עולם בחרדה. האם כבשה פניה בידיה. יד טיפוס נראה חונקת את ילדה. גוזל המוות חיש את ילדיה. אני עוד חיה. דופק ליבי עדיין. אך חברתי כבר בעולם אחר. חיות ריקות שנעמו קינה של ים. כשמאחורי עומד הר האפר ומעלה הכתובת הגורל שלנו עזרה לכם, אני בוחרת לשתף אתכם בסיפור המשפחתי שלי. משפחתה של סבתי, סימה זיכרונה לברכה, התגוררה בלנין שבפולין. סבתה של אמי, רחל חיניץ לבית מייקון, שעל שמה אני קרויה, עלתה לארץ ביחד עם בעלה נחום חיניץ לפני פרוץ המלחמה. עם היוודע על הזוועות של הנאצים, החלו מאמצים להביא את יתר משפחתה של סבתה של אמי לארץ. הסיפור המשפחתי והמשמעות של השואה זכורות לי היטב מאז שאני זוכרת את עצמי. אני זוכרת את אמי מספרת כיצד סבתי ניסתה בכל שנה מחדש להסיח את דעתה של סבתא רחל מלצפות בכל התוכניות והסרטים ששודרו בטלוויזיה ביום השואה, וזאת כדי לא לצייר אותה ולהעלות בה זיכרונות קשים. הנעורים שבאו פתע אל שהיינו בהר האפר,
שפתאום קיבלתי פרספקטיבה שונה שבטקס כזה אני מסתכל ואני רואה שיש פה כזה הכל מהכל ומשהו משותף שכולנו ישראלים, יהודים וזה נשמע הכי כזה קלישאה וזה, אבל כאילו אני מרגיש עכשיו אחרי השבוע הזה ואני מסתכל עכשיו על כל מה שקרה במלחמת העולם השנייה, על השואה, על מה שקרה לעם שלנו בצורה אחרת. במיידנק ממש בסוף, היה שם, כשאתה יוצא מהקרמטוריום, היה שם עץ שצמח כאילו מכל האפר, מכל הסיטואציה הנוראית הזאת, יצא משהו חי וטוב. וגם שהיה שם כפור, כאילו, אני לא חושבת שמישהו פה היה עם פחות מ8 שכבות וכולנו רעדנו כמו כלבים כל היום, ועצם המחשבה שהם היו שם שתי חתיכות בד מסכנות, זה לא, כאילו, איך הם לא מתו מזה? כאילו, כל הזמן אנחנו מדברים בינינו ואנחנו אומרים, איך הם לא מתו מרעב, איך הם לא מתו מקור, איך הם כאילו... מי ששרד, כאילו, באמת, צריך להשתחוות בפניו. Was stehst du bei der Tür? Wo stehst du bei der Tür? Lass mir sich überbeten, komm rein zu mir. Lass mir sich überbeten, komm rein zu mir. Lass mir sich überbeten, wo stehst du bei meinem Fenster? Wo stehst du bei meinem Fenster? Lass mir sich überbeten, bist bei mir der Schönste. Lass mir sich überbeten, bist bei mir der Schönste. בית כנסת. מי שישבתי איתו בבית כנסת, נועה שאלה אותי גם לפני מה אני יותר ישראלי יהודי, עניתי לה בשמילה אחת ישראלי. ואז היינו בבית כנסת, אני, גיא, יצחק, שבח ושחר, וכל שנייה. וגם עידו פעם בא אליי וניסה לעזור לי, ואני הייתי שם אאוט לגמרי, לא יודעים מי נגד מי ומה עושים, ומתי עושים ככה, ומתי עושים ככה. וכאילו לא ידעתי מה עושים, והייתי אבוד. בוקר טוב לכולם. אתם זוכרים שאמרתי לכם ביד ושם ביום שישי שעבר, פחות או יותר בשעה הזו שעברנו וראינו את אותה עגלה שהסתכלתי עליה ולי הזכירה תמונה שעכשיו אתם תראו אותה, אתם כבר מבינים שבה למעשה אנשים מתים כל יום ולוקחים את הגופות שלהם, ואתם עכשיו גם יודעים לאן לוקחים את הגופות שלהם. לוקחים את הגופות שלהם פה למעלה לקבר האחים. תסתכלו חבר'ה על התמונה הזאת, היא תמונה לא קלה. אבל הנה זה מראה יומיומי בגטו. זה מראה שבו אותה עגלה שראיתם שם, מלאה בגופות כל יום, כמה פעמים ביום. זה מה שעושים. כמה פעמים ביום. אוספים, עוברים, לוקחים מהבתים, לוקחים את אותם אנשים לקבר האחים. טוב, אז רק זגורי התעקש, אבל הבניין הזה, הצד החוק שלו יותר שם, זה היה הבניין שהמשפחה שלי גרה לפני שהם עברו לארץ, בשנות ה-30. תסתכלו כאן. חבר'ה, תראו את המיקום שאנחנו נמצאים בו. אתם הולכים עכשיו לראות שורת בתים מהיחידות שעדיין נותרו, שניתן לראות אותם כאן כפי שהם היו, ואתם מבינים שאין שום קשר בין
מה שקורה בעבר השני, מה שקורה כאן, למה שאתם רואים מאחוריי. אבל זה באמת בלתי נתפס מבחינתי לראות את זה, כאילו היה לחוות את זה ולהבין עד כמה הסבל היה יומיומי. וזה מאוד מאוד התקשר לי עם כל הקטע של השואה, עם כל הרוע שקרה ועם כל הקושי שהיה, זה גרם לנו להיות, עצם זה שכולנו פה במסע הזה, ויש כל כך הרבה מסעות שיוצאים כל שנה, אז זה רק מראה כמה זה לא הפיל אותנו גם כעם, וכמה זה חיזק אותנו. למעשה עכשיו אנחנו נמצאים כאן, ברחוב הזה, שזה רחוב חלודנה. ואתם רואים את המסילה שדיברתי עליה. חבר'ה, המסילה הזו לא לוקחת לשום מקום. כן? המסילה הזו, זה למעשה משאיר אותנו חלק מקורי, אולי היחידים, שעדיין נמצאים כאן, במקום הזה. זה ברור לכם שזה לא לוקח אותנו לשום מקום ולא מביא אותנו, אבל כך היה נראה הרחוב המקורי בגטו. אין לי שום קשר אישי משפחתי, אבל אני מרגישה ואולי בגלל זה גם יום השואה בשבילי הוא יום שלפעמים אני רואה סרט ולפעמים הוא ממשיך בשגרת היום-יום המטורפת שלנו, ואני כאילו מתחייבת לעצמי, הדבר הקטן הוא לעצור וכאילו באמת להיזכר ולקרוא ולשמוע, ושיום השואה בשבילי באמת יהיה סוג של יום ציון שאני מרגישה שהוא לא היה עד עכשיו. שמי אליה פלטניצקי. אני קרויה על שמו של סבי אליהו פלטניצקי, אשר שרד את השואה בגבורה. כל משפחתו הגרעינית וחלק גדול ממשפחתו המורחבת נספו בשואה, ולכל אחד מהם סיפור מדהים ומעורר השראה משלו. אך היום בחרתי להתמקד ולספר לכם קצת על שתי נשים חזקות ואמיצות. אומץ שאנחנו לא מבינים ולא מסוגלים לתפוס. שתי הנשים הן פרומקה וחנצ'ה פלטניצקי, בנות דודו של סבי. הן היו שתי אחיות, נשים צעירות, ששאיפותיהן וחלומותיהן היו לעלות לארץ ישראל. אולם, בתקופה הזו, היו כמה משימות דחופות יותר, כמו להדריך ולרכז את תנועת הנוער דרור והחלוץ, להשתתף בכינוסים, סמינרים ולדאוג לקיבוצי ההכשרה. לצד זה, הן גם דאגו לצרכים חיוניים של חברי הארגון, מזון, תרופות, בגדים חמים. כל אלו על מנת לאפשר את המשך הקיום היהודי בכל מחיר. אני בן אדם שמרגיש שיש לי המון אמונה עצמית, אבל כאילו מאוד קל לי באופן טבעי כזה לייצר מגבלות על עצמי, ומהמסע הזה אני באמת כזה רוצה לקחת שלא לוותר ובאמת כאילו להישאר עם כוח פנימי ולהמשיך, כי באמת אם האנשים בשואה כזה עברו והצליחו לשרוד את כל מה שהם עברו, אז הדברים היומיומיים, האתגרים היומיומיים שלנו הם באמת הם צ'יפס. הרגעים זה לא רגע אחד, זה כל מיני רגעים שבהם הרגשתי שיש את המציאות, כלומר יש את מה שאנחנו רואים, מה שאנחנו שומעים, הצלילים שמשמיעים לנו, הסיפורים שמספרים לנו, ויש הרבה רגעים של דמיון. אז ברגעים שבהם הרגשתי שהדמיון שלי פועל רגעים נוספים, אז אלה היו רגעים שהם היו יותר מיוחדים בשבילי. Wirst älter werden, wirst du werden mit Leiden gleich, damals wirst du gefeuert werden. Was ist arm und was ist reich? Damals wirst du gefeuert werden. Was ist arm? קודם כל, לדעתי, גם אפילו ששורדי שואה שהם עלו לארץ, שבמקום לקבל טיפול פסיכולוגי וכל מה שהם צריכים, הם ישר צריכים לקחת נשק וללכת להילחם,
אז אותם אנשים הם גם חזרו כאילו, הם חזרו לבית שלהם כדי כביכול למות את המקום הבטוח שלהם, ופשוט כאילו אחרי שהם עברו את הגיהנום עלי אדמות, אז לחשוב שכאילו עכשיו הם ימותו על ידי אנשים שכאילו גרים איתם באותו עיר. צריך איכשהו, או להיות מדריך, או... זה לא יהיה המקצוע העיקרי שלי בוודאות, אבל זה כן יהיה כמו שאתה יודע לשלב את החיים שלך, לעשות פאוזה פעם בשנה, לנתק הכל, זה לא פעם בשנה, כי אתה באמת עושה את כל ההכנות ואת כל הדברים, וזה כאילו מתמשך, אבל למצוא איכשהו לעשות את ההדרכות האלה, גם כי יש לי את הקשר האישי שלי, ואני מבין כמה זה חשוב, אבל גם כי אני חושב שאנחנו עוד התקופה שדור שעוד חווה והצליח להבין מי הם השורדי שואה בעיניים. זאת אומרת, כשאתה עומד שיעור היסטוריה, אתה לא באמת מכיר מה קרה שם. זה לא שאתה איכשהו הצלחת לדבר עם מישהו מתוך הדברים האלה, אלא אתה רק לומד עליהם. אני חושב שעצם זה שאנחנו היינו חלק מזה, גם במחנות, גם במסע, גם להיפגש, והזכות להיפגש עם שמחה, ולשמוע עדויות. אני חושב שאני לקחתי על עצמי לא לשכוח, לעולם לא לשכוח. מביאים לכאן במסעיות את היהודים, גברים, נשים, ילדים, תינוקות, מכניסים אותם בקבוצות פנימה לתוך היער, מעמידים אותם על סף הבור, ומכונת העירייה לא מפסיקה לעבוד. וזה מה שאתם רואים כאן, זה מה שיש בקבר שם, וגם בקבר הגדול שאתם רואים אותו כאן. ולמעשה ב-26 באוגוסט 1941 נמחקת לה קהילת תקטין, יהדות תקטין, בת מאות השנים מעל פני האדמה. משהו ממני, משהו ממני. זה המקום בו חדלו ילדים גדילתם, וזקנים לא מצאו ילדים לנחם עוד. גם לאבנים האזינו, כי שברן עצום כשברנו. זהו מקום של לילה נצחי. לשווא תחפש את השמש, אין היא זורחת כאן עוד. אל תאמינו לאשר רואות עיניכם. לעולם לא תיתנו ביטחונכם בדבר, כי כאן שוב אין ביטחון באדם. במקום הזה בו נקבר לבב אנוש, ממלכה שלמה נעלמה ולא הותיר זכר. האזינו לרוח, גם לשמיים הקשיבו. תפילתנו כאן לתפילת בית הקברות. להם אין בית קברות. לא זכה המונם אפילו לקבר. אנו, כולנו, בית הקברות שלנו. בוורשה יוצאים הרכבות לכאן, לא רחוק מהמקום שבו ישבנו ודיברנו. הרכבות יוצאות לכאן, לטרבלינקה. אני מזכיר לנו שהתאריך הוא 23 ביולי 1942. שם למעשה יש לנו את השילוח הראשון, גם התאריך שאדם צ'רניאקוב מתאבד בו, והם נשלחים הנה.
זהו המחנה. הגודל שלו כמו הגודל של גטו קרקוב. 600 על 400 מטר. מחולק לסקשנים. במקום הזה רוצחים ב-13 חודשים 900,000 יהודים. אני חושב שהניצחון הוא כי האידיאולוגיה המעוותת של הנאצים הייתה כאילו נגד דייברסיטי, נגד מגוון. כן, הם רצו שיהיה משהו אחד. שהמיקס הזה, זה כאילו, זה הברכה שיש לנו. אני מצבתם הלנה ברנבאום. דברים מוזרים בראשי, על הוריי, על יקיריי שאינם, על כך שהם נקברו, ועל האדמה הזאת אפילו מצבות לא הוקמו. עפרה נשאר תלוי בין השמיים לאדמה, כמו חלקיקי אבק מפוררים. אין לאן ללכת, להתאחד עם זכרם, להניח פרח, לבכות. כאילו לא היו מעולם, לא מתו, לא נולדו, לא סבלו. אבל אני דורכת על הקרקע, נוגעת בה, חורשת, פוסעת, נושמת. אני הוכחה לקיומם, מצבתם. בין הבתים יוצא לאור, החיים חדשים. אגב, תקווה קוראים. נפש יהודי, הומיה, ולפתן מזרח קדימה, עין לפסיעה, סוף קריאה. לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, להיות עם חופשי לארצנו, ארץ ציון ירושלים. להיות עם חופשי לארצנו, ארץ ציון ירושלים. It was a very, very tough 8 days, I think, for all of us. But thank God that we're going back home, לארץ ישראל. Thank you.